תשמע, אמי, אתה מדביק אותי! יאללה. יאללה, קופה! איזה מקצוענות! הנה האבן, הנה, חיפשתי אותה. אמי, שיחקת אותה, אמי! יופי, טוב, הבנתי את המצוא. אמי, שיחקת אותה, שרמו אותה. שיחקת אותה שם בסיבוב? זה היה טוב! אני בא אליכם, חבר'ה. אבל לא לקצר! מקום שני. עמי, תותח, עמי! אני בודק מה אני. איזה רכב, אני מסתכל על שלך. בוא נה, עמי, פתחת יפה. כל הכבוד! עוד הקפה. וואי! חזרתי למסלול מהר מאוד. טוב, נדה, וזה פס. הנה, אתה שמה. וואי, איזה אלוף. הכל בסיבוב, חבר'ה. ואני אחרון. יאללה, עוד הקפה, עוד הקפה. עוד הקפה, תמשיך.
אכפת משום מקום. איזה יופי, איזה אומנות. יאללה, בלי התהפכויות. פחדתי, אמי. חגיגה. טוב! התהפכתי. על 4 תאים עכשיו. לא באמת. איפה אני? איפה אני? יאללה, סל, סל. טוב. איפה הגעת? תגיד לי.